מצרף אלינו ראש נתיב לשעבר יעקב קדמי, שלום. שלום. עמימות, לא עמימות, מחישים, הסורים בדרך כלל מאשימים את ישראל. המעניין באירוע הזה שהרוסים אומרים שישראל תקפה בסוריה. אתה מכיר היטב את הרוסים, גם את הממשל הרוסי, כשהם אומרים את זה יש להם על מה להסתמך לפי דעתך? איפה בודה שיש להם להסתמך, המערכות הצבאיות שלהם שנמצאות בסוריה, ולא רק בסוריה, רואות כל מטוס שהם אומרים מישראל, ויש להם חתימה אלקטרונית של המטוסים שלנו, והם בדיוק יודעים שמי עשה את זה. הפעם הם הודיעו כי יוצא מן הכלל, בגלל שהתחילו שמועות והודעות על כך שאלה הם מטוסים אמריקאים. והפעלת מטוסים אמריקאים, הרוסים הזהירו שאם האמריקאים יתחילו לתקוף, אז הם יתקפו את האמריקאים בתגובה. זאת אומרת, יש כאן משהו מעניין, אני רוצה רק להבהיר אותו, רק להבהיר את הנקודה הזו. אתה בעצם אומר, אחד, לרוסים יש מערכות אלקטרוניות שם, לדעת כל מטוס שעובר מה תיוג שלו, מאיפה הוא בא, והם למעשה חושפים את ישראל כדי להגיד, זה לא האמריקאים. זה מישהו אחר, זה ישראל. בדיוק. במקרה הזה, על מנת להפריך את השמועות שאלה מטוסים אמריקאים ותקיפה אמריקאית, שקשורה עם מה שהאמריקאים מאשימים, התקיפה הכימית באזור דומה. ולגבי אותה תקופה הכימית, הרוסים הזהירו שאם האמריקאים יעזו לתקוף, הם יפילו את הטילים וידביעו את הספינות שבהם ירו טילים. וכאן, על מנת להוריד את הנושא הרוסי-אמריקאי בסדר היום, כי יוצא מן הכלל, הם הודיעו על כך שהמטוסים הם ישראלים. ובדרך כלל הם לא עשו את זה. זהו, זה דבר נדיר, ואתה גם אומר... זה מקרי בהתאם לנסיבות שנוצרו עכשיו, בגלל אפשרות לאימות צבאי בין הצבא הרוסי והאמריקאי. מטוסי חיל האוויר של ישראל יצאו בהתקפה בלי כל קשר לכל הסיפור הזה. בלי קשר, אתה אומר. מאיזו סיבה? מטוסים ישראלים ירו לתקוף מחסנים איראניים. כמו שעשו את זה מאות פעמים בעבר. הבנתי. ישראל לא תקפה באיזשהו הקשר עם מה שמספרים על דומה. התקפה היא רגילה, כמו לפני שבוע, לפני שבועיים, לפני חודש. מאות התקפות האלה היו. ואין כל קשר למה שקורה... יעקב קדמי, ראש נתיב לשעבר, דברים... ישראל אף פעם לא תקפה צבא סורי. דברים בהחלט מעוררי מחשבה ומעניינים. ישראל אף פעם לא תקפה את המיליציות השיעיות. יעקב קדמי. היא תקפה אך ורק... מחסנים, נשק איראני שישראל לא רוצה שיגיע לחיזבאללה. ראש נתיב לשעבר יעקב קדמי, תודה רבה לך. בבקשה. תודה רבה.